בכל שנה מופשטים מפרוותם עשרות מיליוני בעלי חיים מסוגים שונים, ביניהם חיות בר, ארנבונים ואף כלבים וחתולים. מלבד הנזק האקולוגי שנגרע מהשימוש בכימיקלים לאיבוד הפרוות, האכזריות לבעלי החיים בלתי נתפסת. רוב מוצרי הפרווה הנמכרים בארץ מגיע מסין, היצרנית והיצואנית הגדולה בעולם של מוצרים אלו. בסין לא קיים אף חוק אחד המגן על בעלי החיים, והשיטות לגידול בעלי החיים ולהריגתם מחרידות. כמחצית מכלל החיות המנוצלות בתעשיית הפרוות מגיעות מחוות גידול. חיות בר הנוהגות לשוטט בטבע במרחבים גדולים, כלואות בכלובי רשת קטנטנים הגורמים להן להתנהגויות נוירוטיות חמורות. בהיעדר גישה למקורות מים הדרושים להם לביסות טמפרטורת הגוף, הן סובלות ממצוקת חום. המזון הניתן להן מורכב מפסולת של בתי מטבחיים באיכות ירודה, ויוצר לעתים קרובות מחלות המתפשטות במהירות בין הכלובים הצפופים, ופוגעות בחיות שחסינות בפני מחלות אלה בתנאים טבעיים. את הארנבונים נוהגים לצופף עד גבול היכולת בכלובי מתכת, ללא מדרך מוצק לרגליהם, ללא מזון נאות, וללא טיפול וטרינרי. גורים מופרדים מאמותיהם בגיל צעיר מאוד, וחיים את שארית חייהם ברעב ובצמא, בפחד ואימה. אחת מכל חמש חיות עדינות אלה מתה כתוצאה מן התנאים הקשים. עשרות מיליוני חיות בר נלכדות מדי שנה במלכודות שונות. המלכודת הנפוצה ביותר היא מלכודת הרגל. במלכודת זו, מלטעות מתכת משוננות נסגרות על רגל החיה וגורמות לחתכים עמוקים, לדימום רב ולמצוקה קשה. חלק מהחיות מצליח להשתחרר על ידי לעיסת הרגל הלכודה. להן צפוי מוות מאיבוד דם, זיהום, נמק או רעב. אלו שנותרו לכודות יאלצו להמתין שעות רבות, לעתים ימים עד שיגאל אותן המוות. בסין ובמדינות נוספות חתולים וכלבים ביתיים נלכדים ברחובות. חלקם עונדים עדיין את כל הרם. הכלבים והחתולים שדחוסים בכלובים בצפיפות מזעזעת במסעיות מושלכים בעוצמה לארץ. מתחקיר של ערוץ 10 התגלה לאחרונה בארץ יבוא מחירת מוצרי סדקית ובגדים זולים המוצגים כעשוי מפרווה מלאכותית, כאשר למעשה הם עשוי מפרוות בעלי חיים אלה. מטרת המגדלים היא להרוג מבלי להשחית את הפרווה, וכדי להשיג זאת הם מתעלמים לחלוטין מסבלן של החיות. אחת הדרכים לחיסול בעלי החיים היא על ידי שימוש בגז. דוחסים אותם לתוך תיבות סגורות שלתוכן מוזרם גז רעיל. לעתים בעלי החיים רק מאבדים את ההכרה ומתעוררים כאשר פושטים מעליהם את אורם. דרך אחרת היא המתה בחשמל. תופסים את הפה של בעל החיים בעטב מתכת, ובמקביל מחדירים לפי הטבעת של אומות ברזל, דרכו מעבירים את זרם החשמל הקטלני. שיטה מזעזעת נוספת ונפוצה במיוחד, כוללת חבטות נשנות על הארץ, תוך כדי קיצוץ עבריהם ופשיטת אורם בעודם בחיים. אנחנו נבחר חלקי, זה צירוק.